החלום של נאור זה להקים מוזיאון של לגו. יוכלו להגיע אליו ילדים וליהנות מהמיצגים שהוא בנה. זה פרי יצירה של הבן שלי, שהוא ישר והשקיע את השעות שלו, את הזמן שלו ובנה את זה. שזה מה שמיוחד בזה. היה לי בהתחלה מאוד קשה לבנות את הדבר הקטן הזה, אז אבא שלי עזר לי, ואז פתאום כן הצלחתי לבנות אותו. ואחרי שהוא ראה שהצלחתי לבנות את זה, הוא קנה לי את הגשר של לונדון שהוא 4,000 חלקים. מאז שהצלחתי את הגשר הזה, אז אני התחלתי לבנות דברים מדהימים. זה דבר שאתה יודע, לא חשבתי עליו כמו שזה התחיל, שזה יגיע לכאלה ממדים. ולאט לאט אני רואה שזה צמח וצמח וצמח, ואני רואה פשוט מהתגובות של האנשים שזה משהו לא נורמלי, שזה הפך למשהו מאוד מיוחד. אני לפעמים אומר לעצמי, זה קשה לי, אני עכשיו מפסיק. אבל לפני שאני מפסיק, אני אומר לעצמי, נאור, רגע, תחשוב מה עומד לצאת מזה. אל תוותר עכשיו, הולך לצאת מזה משהו מדהים. זה נותן לי מרץ בראש ואני ממשיך את זה ולא עוזב. ילדים היום, למרות כל הטכנולוגיה המתקדמת ולמרות שכולם, אתה יודע, מתעסקים במחשבים ובאייפדים וזה מה שמעניין אותם, עדיין אפשר ליהנות מדברים אחרים. בשבילי כל מה שקורה פה בתוך הבית הזה זה חלום. באמת זה חלום.